הפתעה. קומי הורי כי באורך וכבוד אדוני עלייך זרה, כי הנה החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני וכבודו עלייך יראה, וילכו רואים לאורך ומלכים לנורה זרחך. שאי סביב עינייך וראי כולם נכבסו באו לך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על שדתי המנה. אז תראי ונעת ופחד ורחב לבבך, כי יאפך עלייך המון ים, חיל גויים יבואו לך, שפעת גמלים תחסך, בכם מדיין ועיפה, כולם משבע יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותילות אדוני יבשרו, כל סון הקדר יקרסו לך, אלה לוויות ישרתו לך, יענו על רצון מזבחי, ובית תפארתי, אפאר מאלה קרב תעופנה, וחיונים אל ארובונתם, כי לי הם יקבו, ואוניות תרשיש בראשונה, לאבי בנייך מרחוק, כספם וזבם איתם, לשם אדוני אלוהייך, ולקדוש ישראל, כפי ערך, ובנו בנינך וחומותייך, ומלכם ישרתונך, כי בכספי הכיתך, ובצוני ריחמתך, ופתחו שערייך תמיד. יומם ולילה לא יסררו, לאבי אלייך חן גויים, ומלכיהם נהורים, כי הגוי והממלכה אשר לא יעבדוך יובדו, והגויים חרוב יחרבו, כבוד הלבנון אלייך יבוא, בראש תדער ותשור יחדיו, לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד, וילכו אלייך שחוח בני מענייך, וישתחוו על כפות רגלייך כל מנסייך, וקראו לך עיר אדוני ציון, קדוש ישראל תחת היותך, עזובה ושנועה ואין עובר, ושמתך לרעון עולם מסוס, דור ודור, וינקת חלב גויים, ושוד מלאכים תינקי, וידעת, כי אני אדוני מושיעך, ורועלך אביר יעקב, תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי חסף, ותחת העיסים נחושת, ותחת האבנים הברזל, ושמתי פקודתך שלום, ונורסייך סדקה, וישמע עוד חמאס בארצך, שוד ושבר ברבולייך, וקראת ישועה חומותייך, ושרייך תהילה, לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם. ונורא הירח לא יאיר לך, והיה לך אדוני לאור עולם, ואלוהייך לתפארתך לא יבוא שמשך, וירחך לא יאסף, כי אדוני יהיה לך לאור עולם, וישלמו ימי אבלך, ועמך כולם צדיקים,
לעולם ישועה וסנסת מתי מעשה ידי להתפאר הקטון יהיה לאלף ויסייר לרוי עשום אני אדוני בעיתה אחישנה גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.